למעשה, משימות מבצעיות של ממש. התפקיד הוא להכין כלבים לעבודה, לעשות צריכות עם הכלבים. אחרי הסמכה של כל כלב, אנחנו באים עם הכלב לפה ומתחילים לעבוד איתו בעבודה מבצעית. לעניין אותם זה תהליך של למידה, תהליך ארוך, שבמהלך התהליך הזה הכלב קודם לומד לזהות את הריח. לומד להכיר את הריח, לומד לאהוב את הריח, כי מהריח הזה יוצא לו האוכל שלו כל הזמן. אחרי התהליך של הלמידה של הריח, זה תהליך שנקרא הטמעה, אנחנו עוברים לתהליך שאנחנו שמים את החומר קצת יותר רחוק, והכלב רץ ומתיישב ליד, ואנחנו רוצים אליו ונותנים לו את כל החיזוקים החיוביים הכי טובים שאפשר. רצית לעבוד עם הכלבים? Yeah. למה? זה לאהוב כלבים ולאהוב לעבוד עם כלבים, והרבה סבלנות, זה אופי שונה של עבודה. זה לבוא בבוקר והם תמיד שמחים לראות אותך, זה ללכת ולראות את הפרצוף שלהם כזה עצוב שאת הולכת. הם תמיד מראים אהבה, אין להם תלונות. לא אני רעב, לא אני צמא, לא אני עייף. הם עובדים תמיד, הם שמחים. כל יום מתבצעים אימונים, שבאימונים אנחנו משתילים חומרי נפץ, והכלב מגלה אותם, ואז הוא מקבל את האוכל שלו. אתה רוצה להגיד שפה במשרד אתה מחזיק חומרי נפץ? יש לנו פה בור ביטחון ליד הכלבייה, צד שני של הכלבייה, שבבור הזה יש לנו את החומרים של האימונים. ארבעה כלבים גרים במתחם הכנסת, כולם מאולפים לגלות חומרי נפץ בלבד, לא לתקוף, לא להפחיד ולא לשמור על גדרות הכנסת. הם מטופלים היטב, נהנים מהמזון הכי איכותי ומהטיפול הווטרינרי המסור ביותר. לכל אחד מהם דירה צנועה של 8 מטרים רבועים שעוברת שטיפה פעמיים ביום. עם הזמן, המאלפים יודעים להצביע על תכונות אופי של ממש. סטאר הוא היפר-אקטיבי, הוא בטירוף. הוא מאוד אוהב לעבוד. זאת אומרת, אם כלבים נורמליים עובדים כדי לקבל את המזון שלהם, הוא עובד כי הוא אוהב לעבוד. זה לא מעניין אותו. זאת אומרת, אם אני זרוק לו גם כדור אחר כך, הוא גם יהיה מקסות. הוא לא חייב את זה. הסיבה שאנחנו עובדים עם כלבים מהסוג הזה, זה הסיבה שהכלבים האלה עוברים בתוך הכנסת ובתוך הקהל שמסתובב פה. וכשאני מסתובב עם סטאר או עם לברדור בתוך הכנסת, אנשים פחות נרתעים מאשר אם מסתובבים עם רועה גרמני או מדינה. מה אתה שם לכלבה פה? שמתי לכלבה אקדח מתחת לכיסא, הלבשתי אותו בתוך פח האשפה, מתחת לסקית הניילון יש חומר נפץ TNT, נועד לאימונים. מה הסיכוי שהיא לא תמצא את אחד מהדברים האלה? סיכוי הצלחה של כלב הם 90% הצלחה. אני לא מוטרד, הם מגלים. היא עוד לא במצב של העבודה, אבל יש לה סימונים ראשוניים של איזשהו חומר שנמצא באזור. הסימון המשני של הכלבה, הסימון סליחה העיקרי של הכלבה. כמה זמן המחלקה הזו קיימת? 4 שנים. וארבע שנים אתה פה? 4 שנים, אני פה עם כלבים. אני 7 שנים בכנסת. כמה זמן אתה עובד עם כלבים? עד הפנסיה. כל הזמן.